צופים יקרים, אנחנו נמצאים בעיצומם של ימי בין המצרים. מאיפה בא המושג ימי בין המצרים? במגילת איכה. ירמיה הנביא כתב במגילת איכה את הפסוק, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. שהגויים רצו לפגוע בעם ישראל חס וחלילה, התקופה הזאת הייתה תקופה בהיסטוריה שהייתה להם קצת הצלחה לצערנו הרב. ימי בין המצרים, ימים שמתחילים מי"ז בתמוז ועד תשעה באב. לכן אמרו חז"ל, מי שנכנס אב, ממעטים בשמחה. כשנכנס חודש אב, די, מפסיקים לשמוח. למה? האבלות הולכת וגדלה, הולכת וגדלה, עד השיא שלה בתשעה באב. אחרי תשעה באב יש ירידה והתפרקות, ועלייה חזרה מאוד שמחה בט"ו באב. היום אני רוצה לדבר איתכם על הימים האלה, ימי בין המצרים, מה ההשקפה הנכונה, מה זה תשעה באב, ואיך אפשר להפוך את הגלות לגאולה. שאלה מאוד אקטואלית ומאוד חשובה לנו עכשיו. אבל נתחיל קודם כל עם הימים האלה, ימי בין המצרים. ימי בין המצרים הם ימים לא קלים לעם ישראל. הימים האלה היו אבותינו במדבר, יצאו לרגל את ארץ ישראל, הם יצאו באלף בתמוז וחזרו בערב תשעה באב. הם הגיעו בערב תשעה באב עם כל הפירות, סדרו את הפירות הגדולים, את כל הרימון, התאנה שהביאו. אמר להם משה רבנו, נו איך היה? אמרו לו כך, באנו אל ארץ כנען וגם זבת חלב ודבשי וזה פריה. כשם שפירותיה המשונים, השנשי המשונים. איזה ארץ אוכלת יושביה, חומות גדולות בעריכו, אי אפשר להיכנס לשם. עמלק יושב בארץ הנגב, איזה ענקים ראינו בחברון. מיד כתוב, ותבכה כל העדה בלילה ההוא. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בוכים בחייה של חינם, אני קובע לכם בחייה לדורות. תראה איזה ארץ נתתי לילדים שלי, אמר הקדוש ברוך הוא. פירות גדולים שלא יצטרכו כל רגע לרוץ לשוק. הגמרא אומרת שהאשכול שסחבו המרגלים, שקל כארבע טון. היית לוקח ענב, תוקיע ברז, היה לך יין כל השנה. תאנה שקלה חצי טון בערך. זאת אומרת, זה היה פירות ענקים, מה אמרו? בדיוק הפוך, כשם שפירותיה המשונים, אנשיה המשונים. הראה להם חומות גדולות להראות שהאומות שם הפחדנים. מי עושה חומות גדולות? אחד שהוא אמיץ או אחד שהוא פחדן? הפחדן, אמיץ לא עושה חומות. יושן באמצע הרחוב, מי גא בו? למה? הוא אמיץ. לא מפחד, הוא חזק. לעומת זאת, חומות גדולות, פירשו הפוך. ארץ אוכלת יושביה. כשבחור הרג שם כמה אנשים שיהיה הלוויות, ולא ישימו לב שעוברים מרגלים, איך הם פירשו את זה? ארץ אוכלת יושביה. כל מה שהיה טוב, הם הפכו את זה לרע. הפכו את הרע, את הטוב לרע. ובסיכומו של דבר, הביאו דיבת הארץ רע, הוציאו לשון על ארץ ישראל, ותבכה כל העדה בלילה ההוא. איזה עדה? איזה לילה זה היה? זה היה ליל תשעה באב. השם אומר, אתם בוכים בכי של דמעות של שקר? אני אפגוש אתכם כל פעם בהיסטוריה, ואני אתן לכם לבכות על אמת. הדמעות של האמת ימחקו את הדמעות של השקר. משל למה הדבר דומה? לילד שולך אחרי אמא, בוכה בלי דמעות. אחר כך עלה כתב. אמא הסתובבה, נתן לו פליק מאחור, אמרה לו, עכשיו תבכה, עכשיו. עכשיו יש לך על מה לבכות. סתם, בוכים על סתם, אז מקבלים באמת איזה פליק שאחר כך נבכה על אמת. שימו לב איך ההיסטוריה תכננה את השעה לתשעה באב. בית ראשון חרב בליל תשעה באב. בית שני חרב בליל תשעה באב. מדויק על השעון. ביתר, עיר גדולה לאלוקים, חרבה בתשעה באב. מיליונים היו שם. גירוש ספרד ופורטוגל, תשעה באב. גירוש יהודי אנגליה, תשעה באב. גירוש יהודי גוש קטיף, תשעה באב. תראו, כל הגירושים, כל הצרות, הכל התארגן לתשעה באב. ההיסטוריה מכוונת את השעון לשעה תשע. זה מראה שבורא עולם בתמונה. איך קרה שכל הצרות נהיו בתשע, בתשעה באב? איך קרה? סימן שמישהו פה מנהל את העולם. אדרבה, זה לא מראה על הסתרת פנים, זה מראה על השגחה ברורה. אבל על זה נדבר בהמשך. אבל קודם כל נבין מה זה תשעה באב ומה היה שם. ירמיה הנביא היה הנביא בסוף הבית הראשון. בכה, צעק, אמר להם, חבר'ה, תחזרו בתשובה, אתם עוברים על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, איזה דברים היו בבית ראשון. הייתה קדושה גדולה, זה נכון.
בית מקדש ראשון שבנה שלמה המלך, כהנים בעבודתם, לוים בדוכנם, ישראל במעמדם, קורבנות, שכינה, הכל, 10 ניסים קבועים בבית מקדש. קדושה אדירה. אבל זה לעומת זה עשה אלוקים. היצרים היו חזקים מאוד לעבוד עבודה זרה. תבינו רבותיי, פעם היה מין תאווה. אנחנו לא מבינים את זה. אדם היה רואה פסל, רואה בובה, משתחווה, למה, כתיר לקטורת. אתה מבין את זה? אנחנו מבינים את זה. אדם רואה את הבובה של הבת שלו מסחרה, פתאום בא לו להכתיר לקטורת? יש לך משיכה לדבר הזה? רציחה. היה להם תאוות הרציחה. לא עליכם. לא יודע, לא יכולה לעשות. וגילוי העריות. משהו מגילוי העריות קצת נשאר לנו היום, אנחנו מבינים שלאדם יש משיכה לעריות, ככה פעם הייתה משיכה לפסלים. אתם מבינים? מה העניין עם הפסל הזה? להשתחוות לו, להקריב קורבנות, להקריב מוזר. אבל חז"ל ביטלו את היצרה הזה, אז היום אין משיכה לדברים האלה, אבל עדיין קצת יצרה של עריות נשאר. על כל פנים, ירמיה הנביא הוכיח אותה, מה אתם עושים? אתם גונבים, אתם הורגים. שמו עליו, פלוס לא שמו לב אליו. אתם יודעים רבותיי, אני לא יודע אם כולם יודעים, אבל מגילת איכה שקוראים בליל תשעה באב, איכה ישבה בדד, העיר הבת ים, שרתי במדינות, הייתה למס, בחות תבכה בלילה דמעתה לחייה, כל ראיה בגדו בה היו בה לאויבים, רק כתוב, עוללים חיבקו השפטות, שאלו לחם, אין נותן להם. לכאורה שאתה קורא את מגילת איכה, אתה חושב שמישהו ראה את החורבן, ראה את המאורעות וכתב, מה היה? לא. מגילת איכה נכתבה 11 שנה לפני חורבן בית המקדש. הכל עובד, הכל מתקתק, ירושלים מטרופולין של העולם. איזה יופי, ירושלים הבנויה, עולים לרגל 3 פעמים בשנה, לוויים שרים, אנשים מתעלפים משירת הלוויים, והכינורות והנבלים, הכל מתקתק. וירמיה כותב מה הולך לקרות עוד 11 שנים. הוא בא למלך יויקים, אמר לו, תקרא בבקשה את האיגרת, תקרא את המגילה. יויקים המלך קרא את מגילת איכה, לקח אותה, השליך אותה, אמר לו, כבוד הרב, אתה יותר מדי דתי, אתה יודע, יותר מדי, אתה יודע, אתם השחורים, רואים שחור כל החיים שלכם. הכל עובד, הכל, אתה בסדר? מי חשב שיבוא צר ואויב בשערי ירושלים? מי חלם על זה? אומר לו, יקים, אני מסודר, הכל בסדר, כל העולם בא לפה משתחווה. אתה יודע, יש לך פעמים איזה מין הזיות כאלה, השחורות, זה בסדר, זרק את האיגרת. עברו 11 שנים, כל פסוק נכתב, שנכתב, התקיים במלואו לצערנו הרב. כמה ירמיה הוכיח אותם, כמה ירמיה צעק עליהם, כמה אמר להם, כלום. חשבו שהוא מגזים, אמרו לה, אתה קיצוני, אתה, ככה חשבו. אבל זה ירמיה הנביא, ציבור יקר, חרב בית המקדש. נבוזרדן מגלה את יהודי ירושלים לבבל. הוא אומר להם, מי שיושב הורגים אותו. צעדת בבל, צעדת, שמעתם על צעדת ירושלים בגדד? זה הייתה הצעדה. שמאל, ימין, שמאל, מי שנח הורגים אותו. המעטים שהגיעו, אמר להם, עכשיו אתם יכולים לשבת. לכן, קינות תשעה באב נפתחים במזמור, על נערות בבל שם ישבנו, גם בכינו בזוכרנו את ציון. מה זה שם ישבנו? לשם באנו. לשם הגענו. מה זה שם ישבנו? זאת אומרת שעד עכשיו מה? הלכנו. שם ישבנו. לא נתן לעצב. וירמיה היה רוצה להיכנס עם הגולים, מכניס את הראש שלו, ונבוזרדן קיבל פקודה מנבוכדנצר, ירמיה אדם חשוב. אל תיגע בו. היה מכניס את הראש בין הגולים, מוציא אותו. שם את השרשראות עליו, מוציא אותו. ירמיה, הנביא שהוכיח אותם. הוא לא אמר להם, אתם רואים? צדקתי. לא. גם כשחרב הבית, הוא רצה לתתם לגלות. לא התיר לו נבוזרדן, שר הטבחים, רב השוחטים, להגיע לבבל. תבינו איזה... וירמיה כאב לו על עם ישראל. התחילו לבכות. אמר להם, עכשיו אתם בוכים. אני צועק כבר שנים שתחזרו בתשובה. עכשיו אתם בוכים. חייכם. אם הייתם בוכים רגע אחד לפני החורבן. כל נבוכדנצר וחילותיו מתבטלים והכל נשאר על עומדו. עכשיו אתם בוכים? אחרי שזה קרה אתם בוכים? מסופר
על איזה פעם היה מחוץ לארץ, ברוסיה, רוסיה, פולין, היה גבול, החליטו הרוסים לחלק את פולין לשני חלקים. היה גבול, עשו, החליטו לעשות גבול בין ימין, בין מזרח למערב. עכשיו היה גדר המערכת. הגבול במקרה גם עבר באחד הכפרים היהודים, וביטל, ניתק את הכפר מבית הקברות של הכפר. שם אמר הגבול, שהבן אדם רוצים לקבור אותו, אי אפשר, זה גבול, זה ארץ חדשה. צריכים לעבור את הגדר. אז היה, השומרים היו מאפשרים להעביר את המתים ולקבור אותם בצד השני של הגבול. אבל אתם יודעים שיהודים הרבה שהם, הם, הראש שלהם גם פיננסי, הם אמרו, אפשר לעבור את הגבול. אפשר להרוויח מהגבול, להבריח. אוקיי. לקחו ארונות גבורה, שמו שם כסף וזהב וכל מה שצריך, ועשו הלוויה, ובורחים ומגיעים לשער. השומר אומר להם, מה יש בפנים? אל תשאל, עליו השלום. טוב, הפריע להלוויה, פתח את השער, הלכו כאילו לבית הקברות, וחילקו את ה... הרוויחו, מכרו ביוקר. חזרו, והחילו. פעם זה היה פעם בחודש, פתאום נהיה פעם בשבועיים. כל שבוע פתאום מת מישהו, לוקחים את הארון, בחיות, צעקות, הוא היה טוב, הוא הרע. אז עברו את הגבול. עד שהגיעו למצב, ראו כל כך העסקים מסגשגים, אז המשיכו כל יום כבר. הלאה, שומרים שם אמרו, מה זה, כל רגע מתים פה אנשים? אבל במשך הזמן, אתם יודעים, זה כבר לא אותו בכי, כן? עוברים, כן, פה ושם, והגיעו למצב שכבר לא בורחים. עם סיגריות, בואו, תפתח את השער, יש פה ארון. יום אחד השומר התעורר. אמר, תפתחו את הארון. לא, כבוד המת, מה, אתה לא מתבייש? תפתחו את הארון. לא, מה קרה לך? זה אסור על פי... תפתחו, לא עזר אותם. פתחו את הארון, מה היה שם? כל טוב סלע. התחילו לבכות, אמר, עכשיו כולם לגלות בסיביר. בוכים, בכו! אמר להם השומר, עכשיו אתם בוכים. אם הייתם בוכים רגע אחד קודם, לא הייתי חושד בכם, הייתם מתחילים להעביר את הגבול. אתם לא בכיתם. שלא בוכים בזמן, השעה עוברת. לא בכיתם, חשדתי בכם, פתחתי את הנושא. זה מה שקרה בסופו של דבר. כדוגמה הזאת, להבדיל אבל בהשאלה, אמר להם ירמיה הנביא, עכשיו אתם בוכים. כשאתם הולכים לבבל, עכשיו אתם בוכים. דבקו יום אחד לפני ששמו את הגפור, לפני. הייתם בוכים, הכל מתבטל, ולמה ציבור יקר? מי יכול לשרוף את בית השם? מי יכול לפגוע בבית של הקדוש ברוך הוא? הייתכן שבשר ודם ישרוף? מה זה מועדון? מועדון חברים? מה, אפשר לשרוף את בית השם? תחשבו, אפשר לשרוף את בית האלוקים. זה נגד השכל. אלא הייתה הסכמה משמיים על זה. אחרת מי היה מתקרב לבית המקדש בכלל? אלא מה? הם בעצמם היו. ובאמת, אנחנו נראה את זה בהמשך, שנבוזרדן שרף את בית המקדש וחזר לבבל, היה הולך עם החזה נפוח, יצאה בת קול מהשמיים ואמרה לו, רשע בן רשע, מה אתה מתגאה? ששרפת את בית השם? בית שרוף שרפת, עם הרוג הרגת, כמח תחון תחנת. יחד, אמרו לו מהשמיים, הכל כבר היה שרוף. הזמן נשאר, רק נשבור כמה אבנים, זה הכל. מבחינת המהות, כבר הכל היה מבוטל. יוצא רבותיי, שהבחייה היא הפכה להיות בחייה לדורות. וזה מה שאמרנו, הכל התחיל מחטא המרגלים במדבר, ותבכה כל העדה בלילה ההוא. נחזור לירמיה. ירמיה היה חוזר, הגולים הלכו לבבל, והיה רואה, חס וחליל, היה רואה, כך אומר המדרש, היה רואה אנשים הרוגים, דם שפוך, קטעי איברים, והיה אוסף אותם ושם אותם בתליתו, ובוכה, ואומר להם, בניי, לא אמרתי לכם, לא אמרתי לכם להתעורר, לא אמרתי לכם לחזור בתשובה, והיה בוכה ובוכה. והנה הגיע ירמיה לבית המקדש, רואה את הבית שרוף, אבנים שרופות. ישב, חיבק את אבני בית המקדש, והתחיל לבכות, לבכות. באמצע שהוא בוכה, מגיע פילוסוף גדול יווני, קראו לו אפלטון. שמעתם את השם הזה, אפלטון. ראה את ירמיה, בוכה על האבנים, בוכה. הסתכל עליו אפלטון, אמר לו, ירמיהו, אתה הנביא של היהודים, נכון? כן. אז למה אתה בוכה על בית שרוף? בית שרוף, כפרה, לא בוכים על חרב של משפחה. הוא אומר לו, מתפלא עליך. אתה אדם מאוד חכם, אתה גם נביא. ואתה בוכה על עצים ואבנים? זה נשרף, מה אתה מחבק את האבנים השרופות?
אמר לו ירמיה לאפלטון, אפלטון, בטח אתה מבין בשבע החוכמות של העולם, פיזיקה, כימיה, כוכבים, אלגברה, אתה מבין בשבע החוכמות. שאל אותי כל ספקות שיש לך בכל החוכמות שלך. והתחיל אפלטון שואל אותו שאלות בספקות בחוכמת הכוכבים, בחוכמת החשבון והמתמטיקה, בחוכמת הכימיה, אלכימיה. וירמיהו משיב לו את כל הספקות שלו. סיים ירמיה הנביא את הספקות. סיים אפלטון את הספקות. וירמיה סיים להשיב לו. אמר אפלטון לירמיה, תשמע הרב, אני עכשיו מתפלא עליך שבעתיים. אתה כל כך חכם, כל כך אינטליגנט, ואתה בוכה על עצים ואבנים שרופות. אני לא מבין אותך. אמר לו ירמיה הנביא, כל החוכמה שראית שיש לי, הכל זה מהבית השרוף הזה. כל החוכמה, כל הידע שיש לי, זה הכל מהאבנים של בית המקדש. אז אני לא אבכה. שמתם למה זה בית מקדש? אדם יכול לשאוב מהקירות, מהחוכמה. מה זה המנורה שהייתה בבית המקדש? שם ככה. היה מנורה בקודש, וכנגדו שולחן עם לחם הפנים. מה הייתה המנורה עושה? מה זה ליופי, לתאורה? שואלת הגמרא, וכי לאורה הוא צריך? הקדוש ברוך הוא צריך שידליקו לו אור? הוא מאיר את העולם. יוצר אור ובורא חושך. השם מאיר את העולם עם השמש כל יום. הוא צריך שידליקו לו איזה מנורה בבית המקדש, בבית שלו. אז הגמרא אומרת, קודם כל זה כבוד המלך. בית של מלך זה מואר. זה לא משנה אם הוא יודע להעיר יותר או פחות. מארמון חייב להיות מואר. לכן מדליקים מנורה. אבל הסיבה השנייה, מה הייתה המנורה עושה? המנורה הייתה מורידה בבית המקדש את השפע של החוכמה. שפע של החוכמה, של הידע, שבעה קנים, שבעה חוכמות. כל החוכמות בשבעה קנים של המנורה. צינורות יורדים מהשמיים ונשפך שפע של ידע לעולם. שימו לב, מה זה המנורה? וזה בית המקדש. וזה מה שאמר לו ירמיה. כל הידע שלי זה מהבית השרוף הזה. אתה אומר לי, למה אני בוכה לעצים ואבנים? אם כן, רבותיי, אולי זה קצת מקרב לנו אל השכל להבין מה זה חורבן בית המקדש. מה זה? מה זה? אומרים, היה בית מקדש. מה היה שם? אפילו קשה לדמיין. אבל תבינו איזה עוצמות בית המקדש הוריד לעולם, ועל זה היו בוכים. ובאמת, מספרים לנו על נפוליאון, נפוליאון בונפרטה, לפני כמה מאות שנים היה מצביא גדול בצרפת. הוא כבש ארצות, מצביא, אולי הוא לא סבל מגובה הרב, הוא שהיה מטר ועשרה, זה עם הכובע לרוחב, כן? נפוליאון, בהיסטוריה למדנו, כן? נפוליאון קרב, וואי, נפוליאון הזה, חבר'ה, היה אדם שעשוי ללא חת, לא פחד מכלום. אומרים שנפוליאון היה יושן שעתיים כל לילה, זהו. שעתיים. באו החיילים, אמרו לו, נפוליאון, אתה כמו מלך, מה אתה יושן שעתיים? תקום בתשע, עשר בבוקר, כמו המלכים. מה אתה יושן שעתיים? למה אתה יושן שעתיים בלילה? דימה אומר להם, כשאני יושן, אני לא נפוליאון. כשאני יושן, אז אני כמו כל האדם. כולם ישנים, כל בני אדם ישנים. אז לא רואים את התכונות שלי, לא רואים את היתרונות שלי, לא רואים את הכישרונות שלי. מתי רואים שאני כישרוני? מתי רואים את התכונות שלי? כשאני ער. אז אני צריך להיות מקסימום ביום נפוליאון, ופחות לישון. זו תפיסת עולם. נפוליאון הזה מסופר עליו שיום אחד הוא החליט לעבור בעיר של היהודים. על איזה יום הוא נפל? ליל תשעה באב. הוא עובר עם המרכבה שלו והחיילים והפרשים, והנה הגיעו ליד בית כנסת. בית גדול, חצי מואר, ושומע אנשים בוכים, צועקים. נפוליאון נלחץ, אמר לחיילים שלו, לכו תראו אם מזיקים ליהודים. לכו תראו מה קורה שם, איזה בחיות, מה קרה? ניסו החיילים לבית כנסת, אף אחד לא מתקיף את היהודים. חשבו אולי פוגרום, משהו, כלום. יושבים ובוכים על הארץ. חזרו, אמרו לו, נפוליאון, אף אחד לא מתקיף אותם, הם בוכים, לא יודעים למה. נפוליאון ירד מהסוס, אמר, אני רוצה להבין בעצמי מה קרה פה. חסה בית כנסת, נפוליאון בונפרטה, בכבודו ובעצמו. אמר, חבר'ה, למה אתם בוכים? יהודים יקרים, מישהו לוחץ אתכם? מישהו מאיים עליכם? תגידו לי, אני נפוליאון? מישהו פה מפחיד אתכם? תגידו לי, על מה אתם בוכים? אמרו לו, אדוני, לא לוחצים ואף אחד לא פוגע. אז מה קרה? אנחנו יושבים ובוכים על בית המקדש שחרב. אמר לו, אין בעיה. אמרו לו, אתה יודע מה? נבנה לכם בית חדש. למה להוריד מה? תיגשו אליי, נבנה לכם בית חדש. אמרו לו, לא, זה לא בית חדש. זה בית שהיה בירושלים, בהר הבית. אמר, אז נבנה אותו. אמרו לו, לא, זה לא בית רגיל. זה בית המקדש
שם הייתה שכינה, שם היה הפעולות של הכהנים, היה משהו אחר לגמרי. אמר לנו, ולפני כמה זמן נחרב הבית הזה? אמרו, לפני 2,000 שנה. נפוליאון התעלף. אבל לפני 2,000 שנה. אתם בוכים על בית שנחרב לפני 2,000 שנה. חשבתי אך שבוע, לפני חודשיים, שנה שעברה. לפני 2,000 שנה? אמרו לו, כן. על זה אנחנו בוכים. כל כך התרשם נפוליאון, הוא יוצא מבית הכנסת ואמר לחיילים שלו, עם שיש לו עבר, יש לו גם עתיד. זה משפט חכם. תדעו לכם, עם שיש לו עבר, יש לו עתיד. אם היהודים האלה יונקים מהעבר שלהם, ולא שוכחים את היסודות שלהם, הם לא ימותו לעולם. איך הוא אמר להם נפוליאון? זה עם הזה יש לו עתיד. עד היום, עם ישראל חי. לא בגלל מה שהוא אמר, כן? אבל זה עובדה. מה העובדה אומרת? אנחנו יש לנו את האבות, יש לנו את בית המקדש, יש לנו את השבטים, יש לנו הכל. יונקים משם, מסתכלים קדימה. אנחנו מחוברים לעבר, מחוברים לעתיד. לכן עם ישראל חי. יש לנו בטריות, מצברים, שלא נגמרים. בזכות אבות, בית מקדש, מה שהיה, הכל זורם. נחזור להתחלה. אמרנו, הנה אב, הנה חודש אב, הנה הימים האלה של הגלות השחורה. כמה, רבותיי, כמה בתים חרבו לנו עד היום? שני בתים. מי חריב את הבית הראשון? מי? נבוכדנצר מלך בבל. שלחתה מלכות בבל בעולם, נבוכדנצר חריב את הבית. מי חריב את הבית השני? טיטוס. מי זה טיטוס? אדום. טיטוס היה מלך אדום, מלך רומא. רומא זה אדום. שרף את הבית השני. יוצא שאדום ובבל חריבו לנו את בית המקדש. לכן אמרו מי שנכנס אב, ממעטים בשמחה. אב, ראשי תיבות, אדום בבל. מעניין, אה? מה זה אב? שני אותיות. אדום, בבל. החריבו את שני הבתים. ודווקא בחודש הזה, זה רמז, שבחודש הזה נחריבו שני הבתים. לכן המילה אב היא שני הגלויות שעברנו, חוץ משאר הגלויות, כן? אדום ובבל. מי שנכנס אב, ממעטים בשמחה. האבלות כבר מתחילה לרדת, להיות כבדה. מה השיא של האבלות? ליל תשעה באב. בליל תשעה באב אנחנו יושבים על הארץ, חולצים את הנעליים, הפרוכת מוסתת. אומרים ערבית של, ערבית של תשעה באב. אחרי זה אומרים קינות, ואחרי זה אומרים איכה. יש כאלה אומרים איכה לפני. כל אחד במנהגים. איך מתחילה איכה? איכה ישבה בדד, העיר הבתי עם, שרתי במדינות הייתה למס. אומר המדרש, מה זה העיר הבתי עם? כמה היו בעיר הזאת? כמה היו בארץ ישראל יהודים? שכתוב בפסוק, העיר הבתי עם. רבותיי, אין מקום בספרות של המחשב לרשום את הכמויות. כתוב על בית ראשון, כמות האנשים, ויהודה וישראל רבים ככל אשר על שפת הים. היינו 10 מיליונים, ציבור יקר. אנחנו לא מבינים את המספרים האלה, כי אנחנו מתי מספר. אבל בזמן הבית הראשון היינו 10 מיליונים, אני לא רוצה להגיד מאות מיליונים, נגיד רק 10 מיליונים. תבינו, הייתה אומה, עם ישראל היה בשיא תפארתו והדרו. ובייחוד בתקופה שלמה מלך ישראל, ששם בכלל הבית הראשון עומד, מלך ישראל במלוא הודו והדרו, המלכות עוד לא התפצלה למלכות יהודה וישראל. הכל היה מאוחד, בכלל היה שיא השיאים שם. אם כן רבותיי, יהודה וישראל רבים ככל השיאות היום. יושב ירמיה הנביא ובוכה ואומר, איכה ישבה בדד העיר הבתי עם. אומר המדרש, 3 פתחו באיכה. משה, ישעיה וירמיה. משה אמר, איכה אשא לבדי תורככם, מסעכם וריבכם. איך אני יכול, ריבונו של עולם, לסבול את כל העם הזה עליי עם התלונות והבעיות? זה היה משה. בא ישעיה הנביא ואמר, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. קריה הזאת, חשבנו שישבו בשופטים ודיינים צדק, ואיפה עכשיו כולם סוררים, גנבים. ככה אמר ישעיה. איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. השלישי שפתח באיכה היה ירמיה הנביא, כמו שאמרנו, איכה ישבה בדד העיר הבת ים. מאיפה באה המילה איכה? רבותיי, כדי להבין מה זה איכה, אני חייב לחזור לבריאת העולם. בואו נראה מה קרה בזמן בריאת העולם באותו יום שישי ראשון של ההיסטוריה. יום שישי, אומרת היום תורה,
וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה. לקח עפר, מים, רוח, אש, וברא אדם מתוך האדמה. והיא האדם לנפש חיה. נכנס בו כוח הדיבור, היה מדבר, והפך להיות פאר הבריאה. באותו יום שישי, אומרת הגמרא בשעה 2 אחר הצהריים, אמר השם לאדם, אתה רואה את העץ הזה, עץ הדעת? אל תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. אבל האדם הראשון קיבל ציווי ברור לא לאכול מעץ הדעת. ברור. טוב, כולנו מכירים אחרי זה מה קרה עם הנחש וחווה, הוא פיתה אותה, היא אכלה, ותיתן גם לאישה עימה ויוכל. איך שהם אכלו, הם הבינו שהם עשו טעות, ולקח כל הסיפור הזה שעה, כל הנפילה. כן? הבינו שטעו, וידעו כי עירומים הם, והתפרו להם עלי תאנה, ויעשו להם חגורות, פתאום הם ידעו פתאום שהם עירומים, יחס בהם יצרה. והתחבא האדם ואשתו בתוך עץ הגן. מרוב הבושה, אדם ואשתו התחבאו בתוך עץ הגן. השם אומר להם לפני שעה לא, והם עושים כן. לא של עולם. בגן עדן, לא תגידו באיזה רחוב צדדי בסמטה, בגן עדן, התביישו. וישמע האדם ואשתו את כל השם אלוהים מתהלך לרוח היום. שבחור עובר בגן עדן, ואז התחילה ועדת החקירה הראשונה בהיסטוריה. ויאמר לו, אייקה. מה זה אייקה? אז הרבה אומרים לי, אייקה זה היכן אתה. אז התורה תכתוב, היכן אתה? איפה אתה? התורה יודעת לדבר עברית. אני אומר לכם, לעולם לא היינו ממציאים את המילה אייקה. מילה מאוד מוזרה. שואל אותו השם, אייקה? וכשהאדם הראשון שמע את המילה אייקה, הוא כמעט התפרק לרסיסים. אייקה זה לא איפה אתה. איפה אתה מתחבא לי? מה פתאום? בורא עולם ככה מדבר עם ברואב? זה בורא עולם וזה האדם הראשון, פאר הבריאה. אייקה זה לא איפה אתה. אייקה זה איפה אני שלך. איפה האישיות שלך. איפה הנהגה שלך. שעה לא עמדת בניסיון. אייקה. תראה מה זה. האדם הראשון שמע את זה, ואז הוא ענה, את קולך שמעתי בגן ועירה, כי ערום אנוכי ויחווה. ויאמר לו אלוקים, מי יגיד לך כי ערום אתה? המין העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? נגזרה גזרה על כל הבריאה, גורש אדם וחווה מגן עדן, ולא זכו לבלות שבת ראשונה היסטורית בגן עדן, אלא פה בעולם הזה, עולם השפל. יוצא ציבור יקר, שהכל התחיל מאכילת עץ הדעת. מה כתוב שם? אייקה. השורש לכל הבעיות האלה שיש לנו היום, הכל התחיל מגן עדן, מהבעיה, מהנפילה עם עץ הדעת. שימו לב, תיקחו את המילה אייקה, תוציאו את הניקוד, מה כתוב שם? איכה. שמתם לב? המילה איכה נמצאת בתחילת בריאת העולם. איכה אייקה, אותם אותיות, רק תשנה את הניקוד. ראיתם? לכן משה פתח באיכה, כשהיה פתח באיכה, ירמיה פתח באיכה. מה הרמז? שהכל התחיל לא מחורבן בית המקדש, הכל התחיל מחורבן בגן עדן. מאדם וחווה, מהנפילה הראשונה של האדם וחווה, הם היו אנשים הראשונים בעולם, מזה התחיל הכל. עכשיו בוא ניקח את המילה אייקה. בוא ניקח את המילה אייקה, נחתוך אותה לשתיים. בוא נבין מה זה אייקה. אייקה, אייקו. מה זה אייקו? תשבור את המילה לחצי. אייקו, אי, זה איפה. קו, מה זה? אומר הזוהר הקדוש חף ה, רמז על השכינה. קו, זה השכינה הקדושה. כף ה, זה 25. עם המילה עצמה, עם הכולל קוראים לזה, זה 26. יוצא שהמילה קו, עם המילה עצמה, היא 26, זה שם הוויה, עוד יוד, עוד ה, עוד וו, עוד ה, זה בדיוק 26. איקו, זה היה השכינה. אמר השם לאדם הראשון, מה עשית? השכינה בגלות, הברחת את השכינה. זה המילים, זה המילה אייקה. זה לא רק איפה אתה, איפה אני שלך, יש פה עוד עומק. השכינה בגלות. וזה מה שאמר משה רבנו, איכה. וזה מה שאמר ישעיה, איכה. וזה מה שאמר ירמיה, איכה ישבה בדד העיר הבת ים. יוצא שהמילה אייקה היא איקו, איפה השכינה נמצאת. השכינה הסתלקה ועלתה לה לשמי מרומים. אם כן, אנחנו רואים שהכל מתחיל מגן עדן. עכשיו,
אמרנו, על מה חרב הבית הראשון? עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. נכון? ככה אמרנו מקודם. וככה אומרת הגמרא. בית ראשון על מה חרב, שמפני שהיו בו שלוש עבירות. עבודה זרה, גילוי שפיכות דמים. בית שני על מה חרב, על שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? לשון הרע, רכילות, גידופים, חירופים. על זה חרב הבית השני. יוצא ככה. אם נסכם את עוונות בית ראשון, בית שני, הרי לפנינו ארבע עוונות. יש לנו עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, לשון הרע. נכון? ארבע עבירות. ועל זה חרב כל בית המקדש. רואים חז"ל, תראה דבר מעניין. אם בית ראשון חרב על שלוש עבירות, בית שני חרב על עבירה אחת, יוצא ששקולה לשון הרע כנגד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ראיתם? כשאדם מדבר לשון הרע לחבר שלו, עבר על שלושת העבירות במכה אחת. איפה זה כתוב? אני אראה לכם. הגמרא אומרת ככה. עבודה זרה, כשעם ישראל עשו את העגל, שזה עבודה זרה, שאל אותם השם, עד אנה חטא העם הזה, עשו חטאה גדולה. הוא קרא לעבודה זרה גדולה. יופי. שקין הרג את הבל, שם אמר לו, מה עשית? מה אמר לו? גדול עווני מנסו. יוצא שרציחה זה גדול. יפה. אז שפיכות דמים זה גדול, עבודה זרה, מה זה? גדולה. גילוי עריות. איפה היה ניסיון לגילוי עריות? יוסף ואשת פוטיפר. ותתפסהו בבגדו. אמרה לו, מה אכפת לך? מי מראה אותך? מי מכיר אותך? אתה פה גלמוד, זרקו אותך, אתה גר פה במצרים. עזוב! ותתפסהו בבגדו. אמר לגברת, אני יודע שבעלך בקניון שלחת אותו עבדים בוויקנד, השארת את שנינו לבד, אני יודע. אבל יש כאן מישהו שראה אותנו גם בחושך, גם כשהדלתות מוגפות. ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוהים? אומר לגברת, יש פה מצלמות. מה חושבת? העולם הזה הפקרות? סגרת תריסים, הורדת וילון, חיבית את האור. איך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוהים? אתם רואים? הוא קרא לה עריות גדולה. אז נסכם. עריות בא בלשון גדולה. עבודה זרה, חטאה גדולה. שפיכות דמים, קין, גדול עווני נמסו. גדולה, גדולה, גדול. לשון הרע כתוב, לשון מדברת גדולות. ראיתם איזה יופי? לשון הרע, כתוב בתהילים, יחרט השם כל שפתי חלקות, לשון מדברת גדולות. גדולות כוללת הכל. עבודה זרה, כאילו ירד לשפיכות דמים. כי גדולות זה לשון של רבים. אם כן, למדנו שבית ראשון חרב שלוש עבירות, שני על עבירה אחת, אתה רואה שלשון הרע, שנאת חינם, שקולה כנגד הכל. שימו, מזעזע, נכון? אבל הנה, אתם רואים, זה מקביל, זה עובד אותו דבר. עכשיו בואו נראה. אמרנו שהכל התחיל, כל האיכה, איכה, איכה, התחיל מהיקה. איפה היקה היה? בגן עדן. איפה בגן עדן היה את כל העבירות שאמרנו? הרי אמרנו, גן עדן זה כמו התמצית של כל הבעיות של דורי דורות, נכון? דרך אגב, הרב דסר כותב מכתב מאליהו, תשמעו דבר מתוק. הרבה אנשים בוכים. בוכים על הפרנסה, בוכה על הזה, בוכה על החינוך, בוכה על הזוגיות, בוכה על האוטו שהתקלקל לו. הרבה אנשים מורידים דמעות. אומר הרב, שורש כל בחיות בני האדם מהבחייה על בית המקדש, מגלות השכינה. משם יוצאים כל הדמעות. זה מתפצל לפרנסה, כלכלה, בריאות, ילדים, זוגיות. זה מתפוצץ להמון דמעות. אבל השורש של כל הבחיות, נא לדעת למה בוכים, בתכלס של התכלס, למה בוכים על גלות השכינה, על האייקה הזה. עכשיו בואו נראה איפה בגן עדן היה עבודה זרה, גילי הרד שכנים, חבר'ה, ניכנס לעומק. עכשיו נכנסים לעומק. כשהקדוש ברוך הוא עשה ועדת חקירה, ושאל את האדם הראשון, תגיד לי, למה אכלת? אז הוא אמר, האישה אשר נתת עמדי ואוכל. שאל השם את האישה, למה אכלת? אמרה, הנחש השיעני ואוכל. בשאלות ותשובות האלה התבררו כל העבירות. בואו נראה, מה היה שם. בואו נתחיל עם שפיכות דמים. ברגע שאדם ראשון אכל מעץ הדעת, מה אמר לו השם? כי ביום אכולך ממנו מות, תמות. הנה שפיכות דמים. הוא גרם לשפיכות דמים לכל העולם. פעם אדם היה חי לעולם. אם הוא לא היה חוטא, חי לנצח, לא מת. ברגע שאכל מעץ הדעת, הוריד את העולם למצב של מוות, של פגיעת המלאך, וממילא ימינו התקצרו, יש לנו ימים קצובים. יוצא שיש כאן שפיכות דמים.
אז הנה, בעבודה של, של העץ הדעת, שפיכו דמים. טוב, מה נשאר לנו? גילוי עריות. מה זה גילוי עריות? אמרה אישה, הנחש השיעני ואוכל. למה לא אמרה הנחש פיתני? הנחש שכנעני? למה אומרת הנחש השיעני? מאוד מוזר, מילה מוזרה, לא? מה זה השיעני? השיעני מלשון אישות. היה פה כמו גילוי עריות. ברגע שהטיל בה מזוהמתו, נחשב הדבר כמו גילוי עריות. לכן קרא לזה בלשון אישות, הנחש השיעני ואוכל. אז יש לנו ככה, יש לנו שפיכות דמים, יש לנו עבודה זרה. סליחה, יש לנו שפיכות דמים ויש לנו עריות. מה נשאר לנו עכשיו? עבודה זרה. שימו לב, עבודה זרה? השם אומר לא לאכול. הקדוש ברוך הוא אומר לא לאכול. הנחש אומר תאכלו. למי הם שמעו? לקדוש ברוך הוא, לנחש. הם שמעו לנחש. זאת אומרת, במקום לעשות רצונו, עשו רצון הנחש. זאת אומרת, במקום לעבוד את השם, הם עבדו את הנחש. זה נקרא עבודה זרה. שימו לב, השם אומר לא, הנחש אומר כן. למי אתה שומע? למי אתה שומע, אדוני? אתם מבינים מה שקורה פה? במקום להאזין לקדוש ברוך הוא, שמעו לנחש. החלפתם את רצונו ברצונו. זה נקרא עבודה זרה. עבודה שהיא זרה לעבודת השם. אז אתם רואים שבגן עדן היה עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. טוב, ואיפה לשון הרע? איפה לשון הרע? שימו לב. איך הנחש פיתה את האישה? אני רוצה, רבותיי, אל תאמינו לי. פתחו בבקשה ספר בראשית, תקראו את הפרקים הראשונים, ותראו את כל השתלשלות חטא עץ הדעת, מילה דבר דבור על אופניו. איך הנחש התחיל לפותות האישה? הוא אומר, הנחש של האישה, הלא תאכלו מכל עץ הגן? אז היא עונה לו. ואתה אומר, האישה, מכל עץ הגן נכון נוכל, אבל אם העץ אשר בתוך הגן, זה שאתה עומד לידו, אמר השם, אל תאכלו ואל תיגעו בו פן תמותון. והיא אומר לה, הנחש לא מות תמותון. ואז הוא דחף אותה על העץ. ואז היא ראתה שלא מתה. ואז אמר לה הנחש, את יודעת, גברת יקרה? כי יודע אלוהים, כי ביום אכולכם ממנו, וייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. דדעת, גברת, למה השם, כי אין לה עוד פחד לאכול מזה. את יודעת למה אלוקים אמר לו לאכול מזה? תשמעו מה הוא אמר לה. וייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. הוא אמר לה, איך הוא נהיה אלוהים? הוא אכל מהעץ הזה ונהיה אלוה. עכשיו, אם אתם תאכלו, גם אתם תהיו אלוה. והוא לא רוצה כאילו מתחרים, אמר לכם, אל תאכלו. הגברת קיבלה את זה, שמעה את הלשון הרע, הנה אתה רואה, לשון הרע. קיבלה לשון הרע. אז היה פה גם לשון הרע. על מי? על הקדוש ברוך הוא, השם ירחל. בגן עדן עוד, כן? יוצא שהיה פה גם לשון הרע. הנה אתה רואה, בסופו של יום, שיש פה ארבע עבירות בגן עדן. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, לשון הרע. כנגד זה, חרב הבית הראשון וחרב הבית השני. יוצא שהיקע של האבות מכוונים כנגד איכה. האיכה של האבות מכוונים כנגד היקע של אדם הראשון. פלא פלאות. אז אתם רואים, רבותיי, איך הכל נבנה וכל הדברים משתלשלים למעשה מאיפה? ממה שהיה בגן עדן. לכן, כשנבוזרדן שרף את בית המקדש, התגאה נבוכדנצר ואמר, אני שרפתי את בית השם. יצתה בת קול מהשמיים ואמרה לו, רשע בן רשע. בית שרוף שרפת, עם הרוג הרגת, כמחת חונת חנת. שימו לב, בשלוש משפטים האלה יש את השלוש עבירות החמורות. עבודה זרה, גילוי עריות ושפוטים. מה זה בית שרוף שרפת? זה כנגד עבודה זרה. שבמקום להשתחוות בבית המקדש להשם, השתחוו לפסלים, אז כבר לא צריך את הבית, שרפת את הבית. יוצא שזה כנגד עבודה זרה. עם הרוג הרגת, זה כנגד שפיכות דמים. להרוג זה שפיכות דמים. אמרה מספרת שם על מקרים מזעזעים. איך לא היה להם, לא היה להם ערך לחיי אדם. ממש כל כך, כל כך התגאו, כל כך המצב. לא היה להם ערך לחיי אדם. עד כדי כך. אפילו בכהנים עצמם, בבית המקדש, בגלל שאחד טימא לשני את הבשר, הרג אותו. במקום הרג אותו. מזעזע. למה? אתה רואה שלא היה ערך לחיי אדם. כמו שצריך להיות. אמר לו, עם הרוג רגת. כמח תחון תחנת, רמז לו
שהיה פה גם עבירה של גילוי עריות. מה זה קמח טחון טחנת? ציבור יקר, זה מזעזע, אבל נגיד את זה, נגיד את זה. אומרת הגמרא, על מה חרב בית המקדש? על גילוי עריות? מה זה גילוי עריות? היו מתחלפים. כן, צערנו הרב. היה שואל האדם את חברו, תגיד לי, איזה קמח, איזה לחם אכלת היום? מקמח לבן או מקמח שחור? לחם טרי או לחם יבש? אומר רש"י, וכולם לעריות. הם דיברו בקודם. הם דיברו בקודם. מה הקודם? עם מי היית היום? מה עשית? לקחת לבנה או שחורה? וכו' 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 וכו'. הנה אתם רואים שבמילים שאמר השם לנבוכדנצר, עם הרוג הרגת, בית שרוף שרפת, קמח טחון טחנת, רמזנו על כל שלושת העברות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. וכנגד זה, אמר משה, איכה אשא לבדי, ישעיה, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, וירמיה הנביא, אחרי ישבה בדד, העיר הבת ים. אתם שמים לב רבותיי, איזה עומק יש פה? דרגה מעל דרגה, נדבך מעל נדבך. הנה אתם רואים שזה כנגד זה. עוד נבנה את הפירמידה, עכשיו נעלה עוד הפירמידה, אנחנו מתעמקים, היום אנחנו מתעמקים בהבנת החורבן. כמה גלויות עבר עם ישראל, חוץ מגלות מצרים שעדיין לא היינו עם. זה בעצם, מהרגע שקיבלנו תורה בהר סיני והפכנו להיות עם. כמה גלויות עברנו? 4 גלויות. הגלות הראשונה היא גלות בבל, נבוכדנצר שרף את הבית הראשון. יצאנו לגלות קצרה של 70 שנה, היא גלות פרס ומדי, אחשוורוש והמן, פורים, 70 שנה. אחרי 70 שנה הוקם הבית השני בזמן עזרא ונחמיה על ידי דריווש השני, עמד הבית השני 410 שנים. בזמן הבית השני, באמצע, הייתה עוד גלות שקראת גלות יוון. מי זה היוונים? אגיד לכם. אלה הם הסדינים של קיטן, של עטה. סופוקלס, אריסטוטלס, הרקולס, ארכימדס, פיתגורס, אוקלידס, ועברו מן העולם. יוונים לא שרפו את בית המקדש, אבל טימאו את השמנים. בזמן בחנוכה דיברנו על זה. זה היוונים, כנגד זה קיבלנו חנוכיה. חנוכה. זה יוון. מי החריב את הבית השני? טיטוס זה גלות אדום. יוצא שעברנו 4 גלויות. בבל, פרס ומדי, נקרא לזה גלות פרס. 3, יוון, 4, אדום. הנה 4 הגלויות שעם ישראל. ודרך אגב, היום איפה אנחנו אוחזים? היום אנחנו אוחזים בסוף גלות אדום. והמפרשים אמרו, מי שיסתכל על השיחות של אחרית הימים, בסוף גלות אדום תהיה גלות קצרה וקשה מאוד, ושמה גלות ישמעאל. וזה מה שאתם רואים מה שקורה בעולם. זה הגלות האחרונה שמתגלה בסוף הקרן של החיה הרביעית, שם מביא דניאל בפרק זין, פעם דיברנו על זה כמדומני, בפרק זין, שם מובא, על החיה הרביעית שראה נבוכדנצר שעולה מן הים, והיא אדום, ובקרן האחרונה שלה, היו לה כמה קרניים, כל המפרשים אומרים, זה גלות ישמעאל. אבל היא קצרה. קרן זה הסוף של החיה. קרן זה סוף. אז יגמר, זה קצרה והיא גמרות אותו. אבל על כל פנים, 4 הראשיות הם 4 הגלויות. כל 4 הגלויות מכוונים כנגד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, לשון הרע. איך זה עובד? בואו נראה. בבל. מה היה בבבל? נבוכדנצר הגלה אותנו לבבל, שם ישבנו גם בחינו, כמו שאמרנו. לאן הוא הביא אותנו? לבקעה שנקראת בקעה דורה. מה זה בקעה דורה? סתם בשביל הידע, דורה הייתה בארץ שנער. מה זה ארץ שנער? למה בבל נקראת שנער? ששם ננערו כל מימי מבול. כשהקב"ה ייבש את העולם בתוך 150 יום, אם זה לייבש עולם, שכולו מוקף מים מעל אלפים, איך אמרתי פעם בבית כנסת שלנו? היה צריך לפתוח את החור של האמבטיה, כדי שהמים מכאן יצאו מהר. כמה שתעבוד עם פן, אתה יכול לייבש כדור הארץ, רוחות. צריך שגם משהו יישאב לבפנים. איפה היה הפקק של האמבטיה? בבבל, בשנער. שמה כל הממות של המבול, חוץ מהייבוש של הרוחות, נכנסו פנימה. לכן תדעו לכם, בבבל, בשנער, יש אדמת סחף אדירה. לכן יש שם המון נפט. לא סתם. יש שם אדמת סחף קילומטרים. לא מוסבר. לנו זה, אנחנו יודעים, בתורה זה מוסבר. כי משם ננערו כל מה, כל מימות מבול נכנסו לשם. בבקעה הזאת, הביא אותנו נבוכדנצר, העמיד פסל, אמרתי שתחוו. לא היה ברירה. עם ישראל קרא והשתחווה,
אבל רק מן השפה ולחוץ, לא בלב. כאילו. כלפי חוץ ראו את עם ישראל משתחווים לצלם. אז אתה רואה שנבוכדנצר נקרא עבודה זרה. עכשיו, מי באחרי זה? פרס ומדי. פרס ומדי. מה אמר המן לאחשוורוש? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער וזקן, טף ונשים ביום אחד. אמר לו אחשוורוש להמן, למה יום אחד, מאמי? קח שבוע, take your time. למה אתה לחוץ על יום אחד? אמר לו המן, אני רוצה מחר לקום לראות מזרח תיכון חדש. מה קרה להמן? סופו ידוע. עלה, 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 נתלה. זה שרצה לראות מזרח תיכון חדש, מתנדנד על החבל. המלך תלה אותו. ראית מה זה? אבל על כל פנים, מה הייתה התוכנית? להשמיד, להרוג ולאבד גופנית. זה נקרא שפיכות דמים. מה בא אחרי זה? גלות יוון. מה זה גלות יוון? יוון זה גילוי עריות. ולמה? יוונים, אתם יודעים מה הפריע להם? מה זה טימאו את השמנים? כאילו, מה יש ליווני לפתוח חבית בבית המקדש של שמן ולעשות ככה? כן, אתה בסדר? כך, תשרוף את המועדון, תדליק את הכל באש. הם לא שרפו את בית המקדש, הם פרצו בפרצות. מה הם רצו לעשות? טימאו את השמנים. עד שנמצא, כשבאו החשמונאים, מצאו פח אחד של שמן שחתום בחותמו של כהן גדול, שהוא לא היה תמה, והספיק ליום אחד, נעשה נס והספיק לשמונה ימים. יופי. אז מה הם עשו? הם טימאו את השמנים. מה הפירוש טימאו את השמנים? הם גזרו על הטהרה. אמרו, אף יהודיה לא תלך למקווה. מה זה מקווה? מה זה השטויות האלה? יש אמבטיות, יש בריכות, יש... מה זה השטויות האלה? היוונים היו מאוד שכליים. לא מבין, לא עושה. ביטלו את הטהרה. לא רק זה, הם קבעו חוק שכל יהודיה שמתחתנת, קודם כל ההגמון יהיה איתה. גזירה קשה. בחורה רווקה. מצאה את בחיר ליבה. עושים חתונה, באמצע החתונה נכנסים חיילים יוונים, לוקחים את הקלה בשביל ההגמון שיעשה את העבירה. יוון זה נקרא גילוי עריות. לא רק זה, אני אגיד לכם עוד משהו. משהו עמוק. שנבוכדנצר ראה בחלום את ארבעת הגלויות בפרק ז' בדניאל, תסתכלו. אז הוא ראה את החיה השלישית, שלישית זה יוון, כמו נמר. אומרים חז"ל, הנמר הוא ממזר. הוא נולד מהחלאה של שני חיות שהם לא מין במינו. הנמר הוא סוג של ממזרות. זאת אומרת שפעריות. זאת אומרת, יוון מסמלת את העריות. אז זה כנגד גילוי עריות. טוב, לשון הרע מה זה? אדום. הגלות הרביעית שבה אנחנו אוחזים, לשון הרע. למה? כתוב שטיטוס בא לבית המקדש, אתם לא תאמינו. הוא נכנס לבית המקדש, הוא ראה את הפרוכת. חבר'ה, הפרוכת של בית שני, העובי שלה היה 10 סנטימטר עובי. מישהו ראה בד 10 סנטימטר עובי? ולא בד קצר, 20 מטר גובה. עובי של... זה כמו קיר. מה עשה? חירף וגידף. פער את פיו לבלי חוק, והתחיל לתקוע חרבות בפרוכת, נעשה נס, ויצאו טיפות דם מהפרוכת, והיה חושב כאילו הרג את עצמו. אומרים חז"ל, מה זה הרג את עצמו? זה בלשון סגין אהור, אין? לא הרג את עצמו, את הטיפש הזה, הוא חשב שהוא הרג כלפי מעלה. הוא דקר את הפרוכת, היו טיפי דם עליו, הוא דקר את הפרוכת, אבל לפני כן חירף וגידף, הנה לשון הרע. לא רק זה, כתוב, הנני מביא עליך גוי ברחוק, גוי אז פנים אשר לא תדע את לשונו. רומא נקראת גוי אז פנים אשר לא תדע את לשונו. לשונו, רמז על לשון הרע. רמז על השנאת חינם. אתם רואים שאדום רומזת על שנאת חינם. ועד היום איזה גלות אנחנו? אדום. ועד היום מה מרקד בינינו? שנאת חינם. אתם רואים? לכן לא נבנה בית המקדש. כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו חרב בימיו. יוצא ציבור יקר, שכל מה שלמדנו היום, הכל משתלשל מאדם הראשון בגן עדן. הכל מתחיל מהמילה הראשונה של ועדת החקירה, אייכה, אייכה, אייכו. איפה השכינה? השכינה בגלות. איך
מחזירים את השכינה למקומה? מה יכול לגרום לבניין בית מקדשנו ותפארתנו? את זה נשמע במשדר הבא.